ואני אתחיל במשפט שאולי הוא קצת מפחיד, ואני אחזור עליו מספר פעמים במשך השיחה הקצרה. אוסטאופורוזיס הורגת. הורגת לא פחות מאשר מחלות אחרות, ואולי אפילו יותר בהתאם למספרים שתכף אני אציג, לא פחות מסרטן, מחלות לב ומחלות אחרות, אוסטאופורוזיס הורגת. וכל הנתונים שאני אציג כאן הם מה שנקרא רפואה מוכחת עובדות או evidence-based medicine. ולצערנו הנתונים שיוצגו תכף הם בעיקר לגבי העולם המערבי. לא לשכוח שהרפואה שאנחנו כביכול מכירים ויודעים זה מה שאנחנו יודעים שקורה בעולם המערבי. אין לנו מושג או יש לנו מושג מה קורה בעולמות השלישיים והרביעיים, שאנשים מתים עדיין מרעב ומחלות שנכחדו לגמרי בעולם המערבי, ועדיין רוב אוכלוסיית העולם חיה בעולם השלישי והרביעי, ושם הבעיות הן כל כך בסיסיות שלדבר על אוסטאופורוזי שם זה פשוט פריבילגיה. בהגדרה אוסטאופורוזיס היא מחלה שמתאפיינת בירידת מסת עצם עם פגיעה במיקרו-ארכיטקטורה שלה, מה שגורם לזה שהיא מועדת להישבר כתוצאה של טראומה מינימלית. אפשר לראות את זה יפה פה בשיקופית שלפנינו, כך נראית עצם רגילה, כך נראית, לא רוצה לעבוד עכשיו, יצא לו זמן. כך נראית עצם רגילה בריאה באנשים צעירים, וככה זה נראה באנשים היותר מבוגרים, או אם מסתכלים על זה מקרוב, רואים את הקוריות עצם צפופות ונאות לעומת מה שקורה באוסטאופורוזיס כשהן דלילות ומדולדלות. אנחנו מדברים על למעלה מ-200 מיליון חולים מוכרים. זה אומר שישנם הרבה יותר מזה בעולם המערבי. אנחנו מדברים על כך שזה כרוך באחוז מסך ההוצאות הרפואיות בעולם, ועל פי נתוני ארגון הבריאות העולמי, מעל 12 מיליון שברים אוסטאופורוטיים בשנה, מהם 2 מיליון שברי צוואר ירך, קרוב ל-2 מיליון שברי שורש כף היד, וכמיליון וחצי שברים בעמוד שדרה, בין אם שברים טריים או חריפים. תחשבו טוב על המספר הזה שמוצג כאן כרגע, אחת מכל שלוש נשים, ותעשו 1, 2, 3, תסבול במהלך חייה משבר אוסטאופורוטי. לנו יש את היתרון היחסי של רק אחד מכל חמישה, אבל למרות שמדברים על אוסטאופורוזיס רק בהקשר של נשים, או כמעט רק בהקשר של נשים, 10-20% מסך הכל המקרים מופיעים בגברים, ובכל מצב שזה מופיע בגברים מחייב בירור יסודי למקור הבעיה וכמובן טיפול בהתאם. אחת הנקודות הכואבות תרתי משמע בנושא של אוסטאופורוזיס היא שברי צוואר הירך, שזו לרוב הצורה הקשה ביותר, דורשת אשפוז וכרוכה בתחלואה ותמותה גבוהים. ופה קצת אני מתקשר למה שאמרתי בהתחלה, אוסטאופורוזיס הורגת. שימו לב למספרים, 50% תמותה תוך 3-12 חודשים אם לא מבצעים ניתוח לקיבוע של או החלפה של שבר בצוואר הירך, לעומת 12-20% אם כן מנתחים, ואני יכול להתברך בזה שאצלנו גם המספרים הרבה יותר נמוכים מהמספרים האלו, כשהתמותה היא כתוצאה מסיבוכים ישירים וסיבוכים עקיפים. והסיכון הזה לתמותה נשאר גבוה גם במשך 5 שנים אחרי השבר, כלומר נפלת, שברת, נותחת, החלמת, הסיכון הזה לא קטן גם אחרי 5 שנים, וזה מפחיד. אנחנו מדברים על 1 מיליון איש בשנה שמתים כתוצאה מסיבוכי שברי צוואר ירך, וחוזר למשפט שאמרתי קודם, אוסטאופורוזיס הורגת. אני אשתדל לא לחזור על זה עוד פעם, כי לא רוצה שתצאו מפוחדים יותר מדי. אבל 40% מאבדים את כושר ההליכה העצמאי.
תחשבו מה זה אומר כל אחד לעצמו, ו-60% מאלו שסובלים משברי צוואר ירך נזקקים לעזרה בהליכה. לעבור ממצב של בן אדם עצמאי בעקבות שבר, זה סוג, אחד מסוגי השברים שאנחנו מטפלים בהם, לבן אדם שהולך כפוף עם הליכון, אמנם על הרגליים, אבל לא ממש איכות חיים מזהירה. אנחנו צופים להוצאות כלכליות גבוהות מאוד שכרוכות בשברי צוואר ירך, אלו המספרים הצפון אמריקאים, וכמובן שההיקף הבעיה מעורר מספר שאלות שלא לגבי כולן נוכל לתת תשובות הערב, אבל בהחלט מעורר נקודות למחשבה. והראשונה היא, האם בחולים עם שברי צוואר ירך נעשה כל שנדרש לאבחון וטיפול מוקדם של האוסטאופורוזיס? איך לזהות, להחליט ולטפל תרופתית או טיפול אחר בחולים עם קבוצת סיכון מוגברת, ובעיקר אלו שיש בהם סיכון לשבר נוסף? איזה תרופות לתת כשישנם כל מיני סוגים של תרופות, כאשר חלק מהתרופות מתנגשות עם תהליכי ריפוי שבר, כאילו אחד סותר את השני? מה תופעות הלוואי של התרופות? ולא לשכוח, ולצערי הרב הרבה שוכחים, שאוסטאופורוזיס היא מחלה נרכשת, היא נגרמת כתוצאה משימוש בתרופות, ובגיל המבוגר אנחנו לוקחים לא מעט תרופות שחשובות לדברים אחרים, החל מדילול דם כמו קומדין או פוסיד שניתן לטיפול בין היתר ביתר לחץ דם, אבל גורם במקביל גם לאוסטאופורוזיס, ולא תמיד מי שרושם את התרופות האלו חושב גם על הצד השני של המטבע, של המשמעויות של פגיעה בחוזק העצל. ההנחה והמציאות מצביעים על כך שרוב החולים לא מקבלים בירור וטיפול הולם, וכמובן שההמלצה היא, בכל חולה שסובל מאיזשהו שבר כזה, שבר אוסטאופורוטי, יש לבצע בירור וטיפול מלאים, וצריכים ביקורת ומעקב לטיפול אחרי השברים האלו. לסבר לכם את האוזן, 30% מאלה שסבלו מאיזשהו שבר אוסטאופורוטי, כלומר בעמוד שדרה, בשורש כף היד, בראש הזרוע או באגן, סיכוייו כ-30% לסבול משבר נוסף במהלך חייו. יש חוסר מידע בקהילה, וכשאני מדבר על קהילה זה לא רק הקהילה הלא רפואית אלא גם בקהילה הרפואית, לגבי זיהוי ובמי לטפל, כשבסך הכל זה לא מסובך. יש לנו פה את 12 גורמי הסיכון לפי ארגון הבריאות העולמי, כאשר ניתן את 12 גורמי הסיכון האלו להכניס לתוך נוסחה, נקראת נוסחת פרקס, שמאפשרת את ניבוי הסיכון ללקוט בשברים במהלך 10 השנים הבאות, ועל בסיס זה לטפל. הבעיה שלא מספיק עושים את זה. בהיבט ובהקשר של הטיפול, איזה תרופות מקטינות את הסיכון לשבר, וישנם הרבה פרסומים והרבה פרסומות כאלו ואחרות על תרופות ולמיניהן, אבל דרגת ההוכחה של היעילות שלהם די מוטלת בספק, וכמו כן דרגת המידע שיש לנו לגבי ההשפעה שלהם על ריפוי השבר גם היא לא מוכחת דיה. כמובן שאין לנו שום הוכחה כי התרופות שאנחנו נותנים לא פוגעות להגדלת, לא גורמות או עלולות לגרום להגדלת התחלואה הלבבית. ישנם דיווחים על פגיעה במפרק הלסת או הפרעות בריפוי שבר. וכשאני כותב פה או אומר למה אני, אנחנו אורתופדים פוגשים את המטופלים לרוב במצב החריף, או כמעט אך ורק במצב החריף, משתדלים לנתח תוך 48 שעות או במיון, ואחר כך מחזירים את החולים לקהילה. רק מיעוטם מגיע בהמשך למעקב אורתופד,
ואתה כותב באותיות קידוש לבנה לרופא המטפל שהבן אדם סובל משבר אוסטאופורוטי, נא לבדוק, לברר, לטפל, והדברים נופלים על אוזניים שלא תמיד קשובות לעניין. מעלה כמובן מספר שאלות שכמו שאמרתי לא יהיה לנו תשובה טובה להן. מי אחראי לעשות את הבדיקות סקירה אלו? אורתופד שרואה את החולה ל-48 שעות, רופא המשפחה, האורתופד בקהילה, לא ברור. לצערנו הרב, יש לרופא המשפחה בקהילה קריטריונים של איכות טיפול, כמו בדיקות סוג מסוים של מוגלובין בדם למעקב סכרת, ליתר לחץ דם, לטיפול בסטטינים, אבל אין אף קריטריון איכות להפניית חולים לבדיקה של אוסטאופורוזיס והצורך בטיפול. תרופות חדשות וישנות שאנחנו לוקחים, בודקים מה הן משפיעות על הלב, על המוח, על כבד, על 1001 מקומות, אבל מעט מאוד ספרות יש על השפעה של התרופות האלו על התהליכים בעצם. מי צריך, מי אחראי כלומר, מי אחראי לבדוק שאותו רופא שרושם קומדין לחולה לדילול הדם ייתן גם במקביל תרופה שתמנע את התופעת לוואי של בריחת סידן שאנחנו מכירים אותה בקומדין? אין תשובה לשאלה הזאת. עדיין, לא רק אצלנו, גם במדינות אחרות מתקדמות. התכשירים שישנם היום בשוק, רובם הגדול רק מעט את תהליך האוסטאופורוזיס, מיעוטן בונה ממש בצורה אקטיבית עצם, אבל הן מאוד יקרות, מאוד מאוד יקרות, ולכן הקופות מאשרות אותן רק אחרי כשל טיפולי של תרופות אחרות. כשל טיפולי, המשמעות שלו לעתים קרובות היא גם שבר. מעלה שאלה שהיא אתית, האם אולי כדאי לעשות טיפולים, כולל טיפולים כירורגיים מונעים, ולדוגמה מישהו ששבר צד אחד, בואו נקבע לו מראש את הצד השני גם, כדי שלא ישבור. שאלה, כמו שאמרתי, אין עליה תשובה טובה. לגבי סוגים השונים של אמצעי קיבוע, האם להשתמש בסוגים כאלו או אחרים, שהעלויות שלהם משתנות. אני גם יודע לצערי הרב שאין הגדרות והנחיות והסברה מספקת לנושא בינוי וארגון הבית בצורה בטוחה שתקטין את הסיכון לנפילות. לסבר לכם את האוזן, כ-30% מהשברים קורים באשמורת שלישית בדרך לשירותים. סיטואציה קלאסית, קמים אשמורת שלישית, קצת מבולבלים, קצת מטושלשים, גם לוקחים כדור שינה. לפני השינה לא רוצים להדליק את האור בפרוזדור כדי לא להעיר את הבן זוג. בפרוזדור חס וחלילה אין ידיות כדי להיאחז בהם, ונופלים, וברוב המקרים גם נופלים כשהדלת של השירותים נפתחת כלפי פנים ולא כלפי חוץ, ולצערנו הרב אנשים נתקעים בשירותים, לפעמים נתקעים שעות רבות ויותר מזה. או מי אחראי להמשיך טיפול באותם חולים שאנחנו רואים במיון? כמו שאני אומר וכמו שאמרתי, זה הרבה שאלות, אין לנו הרבה תשובות טובות לעניין הזה. הכוונה שלי בעיקר היא לעורר את המודעות שלכם, לעורר אתכם לבקש ולדרוש מרופאי המשפחה לבדוק לא רק את הלחץ דם, לא רק את הסוכר, לא רק לוודא שאתם לוקחים סטטינים, אלא לקחת גם בתחום הזה קצת את האחריות לידכם ולחלוק אותה איתנו כדי למנוע את הפגיעות שמתלוות לאוסטאופורוזיס. תודה רבה לכם ונמשיך בתוכנית.